אשר תקראו אותנו מועדם ולדבר משה. לבנתם קושיות ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ורוממנו מכל לשון, תקדשנו ומשותף. ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה מועדים לשמחה וחגים ומנים ששון. את יום חג המצות הזה, את יום מקרא קודש הזה, למען חלותנו באהבה. מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת מכל אותנו קדשת. כל העמים, מועדי קודשך, בשמחה וששון, אותנו ברוך אתה אדוני. ויקדש ישראל והזמן. אמן. שהחיינו. דברך שהחיינו. ברוך אתה מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגענו לזמן הזה. אמן. טוב, אתה מתתי קיטוש. שתהיה עליו בסדר. זה תוכן. עכשיו, כמות הסלטים. פרך, זה לא פרי אדמה. אדמה, אתה לא מתאים שזה. לא, קודם כל צריך לשטוף ידיים. כן, נטילת ידיים. למה אני פה? אנדליה, קחי אני את ה... יש לך... הנה הצלם שותה. יש לך את ה... צלם אותי סיפור. הנה, חיים. אורצ'ו, איך לא מתאבים מגבת קטנה? המגבת זאת משתלויה אצלי שם במקלחון, הקטנה של הפנים. לך עם המונות. המגבת. צנמל. למה את עושה את זה? מה עשיתי? שפכה עליי את כל הזה. אני מכה. למחוק את זה. לא לנזול לרבים. רגע, יש שם מגבת. רגע, שציוונו עלינו נטילת ידיים. כן. לא סתם כוונה, זה במקרה ככה. לא, היא עושה את זה, לא במקרה. נו, מה זה חשוב? רגע, צריך ידיים. כולנו צריכים לקרוא נטילת ידיים. אני יכול עכשיו לצלם פה שעה. שימי על זה מלח. שיספוג את זה. אין לנו כרפס, נכון? תבין, איזה מכה הביאה לי? יש לי את זה. אמרתי לו תעשי לו לחיים, אז הביאה לי מכה. אבל לא בכוונה, נכון? אבל גם חסר וגם זה... יוסי, עכשיו... הנה חזרת, מרור אני עשיתי את אלה. זה מרור. למה הבאתי... מה זה? צריך להזריק. תגיד, ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקידשך נשכר וציווה לנו נטילת ידיים. אמן. זה, נכון. נטלת? מה נטלת? לאט לאט. עכשיו צריך לברך על הכרפס. רגע, מה? ברך, כן, על אדמה. יאללה, בוא נלך. אמרתי לה לפחות יש אור פה. בוא'נה, אתם עושים בקצב ה... קחי, שירה... דליה, שימי את זה שם. לא, זה ברכה, צריך... מאיפה הבאתם את זה? קחי אור. הכרפס. ברוך אתה אדוני אלוהינו העולם, בורא פרי האדמה. אמן. תשאירי פה, צריך לשטוף עוד איזה 3 פעמים את הידיים. מה זה? זה רק ה... למה מלח? צריך מלח לזה? שיהיה חלום. זה כרפס. למקורפסים. את חייבת להתאמחי קצת. אתם יודעים שאפילו הכרפס כאן של לוי? לא, יוסי, אל תתקלם, אחר כך. לא, עכשיו אספנו את קחי, השיער. נתי. עוזר. כולם קיבלו? מי רואה את זה חוץ ממנו? לא, זה מצלם. אתה רוצה לציין מחלקתך? זה יהיה לי מזכרת. לא זה, מוטי. תלצי טוב. כמו המלח, מה זה? זה קשה ללכת. לא, זה חולצה. זהו, תביא, טעמת, יופי, זהו.